טנבה, כי אומרים לך. נמאס לכם מתהליך השלום? שטו טנבה. נמאס לכם מפרסומות? שטו טנבה. מה טנבה מכיל? מה אכפת לך? טנבה זה כל כך מרווה עד שקוקה קולה ניסו לחסל את המנגל שלנו. הנוסחה של טנבה כל כך סודית עד שאפילו אנחנו לא יודעים לקרוא אותה, כי היא כתובה בסינית. למה לשבת בבית קפה ולשתות אספרסו קצר אם אפשר לתת בראש במועדון עם טנבה מכילה קפאין בכמות של 32 כוסות קפה. טנבה זה כמו אספרסו באורז של ליטרדיון רמת גן. אחרת אתה לא אוהד. שטו טנבה. מבואסים מהמשבר הכלכלי. בונה, אח שלי. משקה שפותח על ידי המוסד, נוסה על ידי סיירת מטכ"ל ונדחה על ידי השייטת. נקניקים! לא מאמינים? הנה ההוכחה. בדיוק היינו לפני משימה. היה טנבה על השולחן. שתינו. התחילו לכולם סחרחורות וכאבי ראש. הפיקוד ביטל את המבצע. טנבה מיוצרת ליד דימונה במקום ממש ממש סודי. סין! טנבה זה לא משקה לנגב איתו חומוס, טנבה זה משקה לשאוב איתו חומוס. יודעים איך זה מרגיש לחטוף התקף לב? לא? שטו טנבה ותגלו! המכסה מנוע שלך מעולם לא נראה כל כך טוב. זה בגלל שיש עליו 80 פחיות טנבה! טנבה בטעם צ'יפ, טנבה בטעם מכסה מנוע. אם דוד המלך היה שותה טנבה לפני הקרב עם גוליית, הוא לא היה צריך להשתמש ברוגטקה. הוא פשוט היה קופץ עליו ואוכל לו את הפנים. אם לצהל היה טנבה, הוא היה כובש את אסיה, אירופה, אפריקה ואת ציר פילדלפי. אם לנשיא היה טנבה, הוא היה מכריז על חנינה כללית. אם למתנחלים היה טנבה, הם היו בונים בלילה אחד 700 מאחזים. טנבה בהשגחת הרבנות הראשית של שנגחאי. אם משאירים שן בתוך קולה, היא נרכבת. אם משאירים כספת בתוך טנבה, היא נפרצת! נותנים לך תיקח, מרביצים לך, קח טנבה. ילדים, רוצים לעשות משהו אסור? שטו טנבה, משקה שכמעט ולא עבר את בדיקת מכון התקנים. טנבה, המשקה הרשמי של משחקי טנבה, סרביה 2010.